שלום לכולם, היום אנחנו לומדים את פרק ב' משנה ו'. לפני שנתחיל ללמוד את המשנה, חשוב שנכיר מושג חשוב. בזמן בית המקדש השני, משפחות הכוהנים היו מחולקות ל-24 משמרות. כל משמר היה אחראי לבוא לעבוד במקדש פעמיים בשנה. ברגלים, בעקבות העבודה הרבה, כל משפחות הכוהנים היו עובדות יחד. כל משמר היה מחולק לבתי אב. כל בית אב היה אחראי על העבודה באחד מימי השבוע. ושאר אנשי המשמר היו בכוננות. למקרה שתהיה עבודה רבה, יהיה צריך את עזרתם. אז תזכרו, יש לנו בית אב, שזו המשפחה שעובדת באותו יום. יש לנו משמר, משמר אלו שאר הכוהנים במשמר שלא עובדים באותו יום. המשנה שלנו עוסקת בשאלה כיצד צריכים הכהנים שנמצאים במקדש לנהוג כאשר יש תעניות גשמים? מה הדין של בית האב ומה הדין של שאר אנשי המשמר? הכלל הוא שככל שהאיחור בגשמים גדול יותר, כך חומרת התעניות עולה. ממילא חלק גדול יותר מהכהנים משתתף בתענית, אך מי ישתתף וכמה ישתתף? הדבר נתון למחלוקת בין רבי יהושע לחכמים. נתחיל בדעת רבי יהושע. שלוש תעניות הראשונות, אנשי משמר מתענים ולא משלימים. ואנשי בית אב לא היו מתענים כלל. שלוש שניות, אנשי משמר מתענים ומשלימים. ואנשי בית אב מתעניין ולא משלימים. שבע אחרונות, אלו ואלו מתענים ומשלימים. דברי רבי יהושע. אם כך, לדעת רבי יהושע, בשלוש התעניות הראשונות, אנשי בית האב שעובדים באותו היום, לא היו מתענים בכלל, כדי לא להקשות עליהם את עבודת המקדש. אבל שאר אנשי המשמר, שזה לא היום שלהם לעבוד, הם מתענים ולא משלימים. כלומר, הם צריכים להתענות, אבל לא עד סוף היום, אלא רק עד חצות היום, כדי שיהיה להם כוח, למקרה שתהיה עבודה רבה במקדש, ויהיה צורך בתגבורת. שלוש התעניות האמצעיות הן כבר תעניות חמורות, וממילא יותר כהנים משתתפים בהן. לכן, אנשי בית האב מתענים עד חצות היום. כי הם עובדים במקדש, הם צריכים כוח. שאר אנשי המשמר צריכים להתענות עד סוף התענית. שבע התעניות האחרונות הן כבר תעניות חמורות מאוד. לכן, לדעת רבי יהושע, אף שיהיה קשה לכהנים שעובדים במקדש לעבוד במצב כזה, אי אפשר בשל כך לפטור אותם מהתענית והם צריכים לצום כמו כולם. כעת נעבור לדעת חכמים. והחכמים אומרים, שלוש תעניות הראשונות, אלו ואלו, לא היו מתענים כלל. שלוש שניות, אנשי משמר מתענים ולא משלימים. ואנשי בית אב לא היו מתענים כלל. שבע אחרונות, אנשי משמר מתענים ומשלימים. ואנשי בית אב מתענים ולא משלימים. חכמים כמו רבי יהושע מחלקים בין אנשי בית האב שזהו יום העבודה שלו לבין שאר אנשי המשמר. אלא שהם מקלים על הכהנים עוד יותר מרבי יהושע. לדעת חכמים, בשלוש הראשונות שהן תעניות קלות, כל הכהנים שנמצאים במקדש פטורים מהתענית. גם אנשי בית האב וגם שאר אנשי המשמר. בשלוש התעניות האמצעיות, אנשי בית האב שעובדים באותו יום פטורים מהתענית לגמרי. ואילו אנשי המשמר צריכים להתענות רק עד חצות היום, כדי שיהיה להם כוח למקרה שיהיה צורך בתגבורת. שבע התעניות האחרונות הן כבר תעניות חמורות מאוד. ובכל זאת, לדעת חכמים, אנשי בית אב, מתענים ולא משלימים, כדי שיהיה להם כוח לעבודה. רק שאר אנשי המשמר מתענים ומשלימים. אנחנו רואים כמה חכמים נזהרו שלא תיפגע חלילה עבודת המקדש. עד כדי כך שנתנו פטור לכהנים שעובדים במקדש, נתנו להם פטור מהתענית. ולא רק לכהנים שממש עובדים באותו יום, אלא ברוב המקרים אפילו לכהנים שנמצאים רק במצב של כוננות. גם להם ראינו שיש פטורים. שלום, אני דביר דישון, אני בן 13 וחצי, לומד בישיבת שפע, אוהב לשחק עם חברים. אני אח של איתן דישון, שנהרג בעזה לפני חמישה חודשים, לחם בסיירת גבעתי, למד בישיבת קריית שמונה, היה ילד חברותי שמח, נורא אהבתי לטייל איתו באזור קריית שמונה. למרות שהיה בינינו פער של שמונה שנים, הוא היה מתייחס אליי כמו חבר, נורא לטייל ביחד בקריית שמונה ובכל הארץ.